איפה כתוב בגמרא שמדליקים נרות חנוכה בבית הכנסת? תשובה, לא כתוב. אז מה זה? מנהג. יש מנהגים שהעם נהג וחכמים אישרו, יש מנהגים שהחכמים תיקנו והעם נמשך. כמובן, אם זה מנהג שהאנשים, העם נהג, הוא צריך אישור. כבור ברמב״ם, לפחות ממרים בהתחלה, שהסנהדרין דן על ההלכות ועל המנהגים. הוא מאשר מנהגים. למה נהגו? שאלה טובה. שאלה יותר קשה. אם זה מנהג, האם מברכים על מנהג? שאלה כבדה. האם מברכים על הלל בראש חודש? איפה כתוב בגמרא הלל בראש חודש? לא כתוב. נהגו. אשכנזים עם ברכה, ספרדים בלי ברכה. ספרדים אומרים, איך אתה יכול לברך? אשר קידשה מצוותיו וציוונו. לא, לא ציווה. מנהג ישראל דין, הכוונה, שאם הסנהדרין או החכמים מאשרים, זה מחייב. מאיזה דין זה מחייב? יכול להיות שזה מחייב מדין נדר. מובא בשולחן ערוך, יורדי הלכות נדרים, שדבר שהציבור נהג, זה נדר. אם אדם פרטי נוהג שלוש פעמים, דבר טוב, או פעם אחת על דעת לנהוג תמיד, זה נדר. אם ציבור נהג דבר טוב, זה מחייב את הציבור. ציבור זה לא רק מי שחי, זה גם הדורות אחר כך. יכול להיות דין מדין הכרעה. כלומר, יש מחלוקת בהלכה, זה וזה, זה הלכה. וזה הלכה, שניהם הם הלכה, הכרעה, ככה, וזהו, הכרעה. קבלה, יש רבנים אומרים ככה, יש רבנים אומרים ככה, אנחנו בקהילה שלנו קיבלנו את הרב הזה, וזה מחייב. נחזור לענייננו. ספרדים לא מברכים על הלל בראש חודש. כי אפשר לומר אשר קידשה מצוותיו, זה לא נכון. אשכנזים כן. האם מברכים נרות חנוכה בבית הכנסת? כן. אשכנזים? כן. ספרדים? כן. אותו שולחן ערוך שאומר לא לברך על הלל, הוא אומר לברך על נרות חנוכה בבית הכנסת. קושיה ספרדית. אבל מותר לאשכנזים להקשיב. אבל קודם כל, למה נהגו? שלוש שיטות בראשונים. שיטה ראשונה, זה בשביל מי שלא מדליק בבית. למה הוא לא מדליק? כי אין לו בית. אין לו בית. הומלס. כמה יש הומלסים בארצות הברית? מיליונים. מיליונים. יש שגרים בקופסאות, ארגזי עץ גדולים של משלוחים בספינות. יש שגרים ברחוב. או יכול להיות
שאין לו שמן. כמה זה עולה? זה לא עולה הרבה עכשיו, אבל פעם היו עניים. היו עניים על פרוסת לחם. אין לו כסף לשמן. או... הוא לא יודע לברר. יש שלא ידעו. עמי הארץ לא ידעו לברר. אז בגלל כל האלה שלא, שמעוכבים, עשו בבית הכנסת. משל, למה הדבר דומה? קידוש. ליל שבת, מנהג לעשות קידוש בבית הכנסת, בשביל העניים שאוכלים וישנים בבית הכנסת. אז פה זה דומה. זה שיטה א' בראשונים. שיטה ב', פרסומי ניסה. גם בבית זה פרסומי ניסה. אבל זה לא כמו בית הכנסת, ונמצאים כולם ורואים. פרסומי ניסה. במיוחד, בהתחלה היו מדליקים בחוץ, פרסומי ניסה. אחר כך, מפני הסכנה, מדליקים בפנים. אין כבר פרסומי ניסה. ולכן, מדליקים בבית הכנסת, שיהיה פרסומי ניסה. זה סיבת המנהג. שיטה ג', זכר למקדש. זכר למנורה שבמקדש. ולכן, מדליקים בצד דרום, כי גם בבית המקדש, נורה בדרום, שולחן בצפון, נורה בדרום, לכן מדליקים בדרום זכר למנורה. על פי זה, תראה את שוט בניין שלמה, למה בבית הכנסת מדליקים בשחרית? אני מבין, כל הטיב, פרסומי ניסה, הוא לא יודע, אין לו כסף, אין לו נר, אין לו בית, אין לו וזה וזה. אז בלילה. אבל גם בבית לא מדליקים בבוקר. אז איך יכול להיות שהמנהג הוא להדליק בבוקר? כי בבית המקדש הדליקו בבוקר. אז בזה הוא גם מתרץ את קושיית הבית יוסף המפורסמת. כן, למה החנוכה שבעה ימים? שמונה ימים ולא שבעה ימים, הרי היה נר להדליק יום אחד. הרבה תירוצים, הוא אומר. הרי אם זה בגלל פרסומי ניסה, אני מבין, ניסה שבעה ימים. אבל אם זה זכר למקדש, מקדש שהדליקו כל יום, אז תדליק כל השנה. גם כל השנה מדליקים נר. אבל חנוכה, זכר למקדש, שמונה ימים דלק, שמונה ימים נדליק, מרפת נס לא נס, העיקר זכר למקדש. וזה הוא מתרץ שתי קושיות, על פי הטעם השלישי מנורה, שבעה שמונה ובוקר. מכאן לקושיה. על הספרדים. אם זה מנהג, למה מברכים? תירוץ ראשון, מי אמר שמברכים? יש ראשונים אומרים, לא מברכים. יש ראשונים אומרים, מורי ורבי, לא היה מדליק בבית הכנסת כדי לא לברך. כי אם הוא ידליק, הוא מסתבך. אז הוא לא ידליק. אז יש שלא ברכו. תירוץ שני.
אומר הריבש. עוד. הרמב״ם, הוא שכותב שלא מברכים על מנהג. והרמב״ם לא מביא שמדליקים בבית הכנסת. אם ברכה בלי ברכה, הוא לא מביא בכלל. להדליק בלי ברכה, ולא מברכים. לא מברך הרמב״ם ראש חודש, הלל. כן, זה התירוץ הראשון. לא מברכים. טוב, זה לא מתארס את השולחן ערוך. כי הוא אומר, כן לברך. תירוץ שני, הריבש. מה שלא מברכים על מנהג, זה מנהג קל. כגון חיבוט ערבה. לוקחים, חבטה בעלמא. אבל מנהג רציני, חשוב, אומר הריבש, כמו לומר הלל בראש חודש, מברכים. אז גם זה, הדקת הנר, זה מנהג חשוב, אז מברכים. בסדר, לאשכנזים. אבל השולחן ערוך אומר, לא לברך בראש חודש על הלל. אז הוא לא מקבל את הטענה הזאת, מנהג חשוב, מנהג לא חשוב. אגב, הרב שטרנבוך, עדה חרדית, אומר, לא לברך בבית הכנסת, חידוש, למה? כי הרי לפי הטעם של פרסום הניסה, הטעם השני, זה בגלל שהסכנה הדליקו בפנים, אז לא היה פרסום הנס. אבל עכשיו מדליקים בחוץ, בגלל מדינת הכופרים, אז מדליקים בחוץ. אז לכן, נופל הצורך לעשות פרסום הניסה בבית הכנסת. לכן, בלי ברכה. אבל זה חידוש גדול לאשכנזים. שליטה. אז ראינו שני תירוצים. א', לא מברכים, ב', מנהג חשוב. שיטה ג', מהר"ם שיק. לא מברכים על מנהג. אבל אם יש דין והמנהג השתלשל מהדין, כן מברכים. יש מנהג, יש מאין. יש מנהג, יש מיש. להדליק נרות שבת. טוב, זה דין. אבל זה דין חדש. עכשיו, יש דין להדליק נרות חנוכה. אז יש גוון, אופן, שצריך להדליק גם בבית הכנסת. אז הברכה של, שתקנו היא גם על זה. תירוץ מבריק. לאשכנזים. לא לספרדים. כי אותו דבר, אני אגיד על ראש חודש. הלל. יש מינה, יש דין הלל. הרחיבו. אז צריך לברר. טוב. אין ברירה. אלא הרב עובדיה יוסף, שו"ת יביע אומר, להציל את הספרדים, הוא אומר, יש שני סוגי מנהגים. יש מנהג שהחכמים תיקנו, ויש מנהג שהעם נהג והחכמים אישרו. אם זה מנהג שהעם נהג והחכמים אישרו, אתה לא יכול לברך, אשר קישה מסוותה וציוונו. השם לא ציווה. טוב, הגמרא כבר שואלת, איפה השם ציווה נרות חנוכה? טוב, השם ציווה לחכמים שציוונו נרות חנוכה. אבל אם זה העם שנהג בעצמו, אשר קישה מסוותה וציוונו לשמוע לעם,
מה זה פה דמוקרטיה? אז הוא אומר, ראש חודש, זה לא חכמים הנהיגו, זה העם. החכמים הסכימו. אז אי אפשר לומר שהראשון זה סעדה בסיוון. אבל חנוכה, זה החכמים שתקנו, הראשונים. לכן אפשר לומר שהראשון זה סעדה בסיוון. טוב, בקיצור, מצאנו כבר 4 תירוצים. תירוץ 5. אתה לא מברר על הדלקת הנר. אתה מברר על פרסום הנס. ופרסום הנס זה לא מנהג, זה דין. טוב, כבר הסתבך. מה היה לי בשם רב מוישה מבריסק, כיבואר בספר שכחתי את השם, על הרב סולובייצ'יק. מה הדין? עכשיו פרטי. מה הדין הדלקת הנר יום שישי בבית הכנסת? מדליקים. מתי? לפני מנחה. קושיה. לפני מנחה אין אף אחד. טוב, בין מנחה לערבית. בקושי יש אנשים. אז אין פרסום הנס. אז כתוב להדליק, לחכות עד שיתקבצו אנשים. עצור. שבת. לא יודע, אסור להדליק בשבת. אבל לפעמים אין פרסום הנס, אז אולי צריך להדליק בלי ברכה. לפי הטעם של פרסום הנס. לא. שיגיעו, יהיה פרסום הנס. אמנם אין פרסום הנס בשעת הדלקה, יש פרסום הנס בשעת ראייה. טוב, תירצנו. האם אפשר להדליק על ידי קטן? תלוי. אם זה פרסום הנס, בסדר, על ידי קטן. יש נרות דולקים, פרסום הנס, מה אכפת לי מהדליק. אבל אם זה כדי להוציא את העניים הלא יודעים, המסכנים, קטן לא יכול להדליק. את הנר של בית הכנסת, כי הרי הוא צריך להוציא ידי חובה. האם מותר לכבות את הנרות בפחות בחצי שעה? לא רוצים להשאיר נרות דולקים בית הכנסת. גם בבית. תמיד יש שריפות בחנוכה. נופל משהו וזה זה. אם זה פרסום הנס, עשינו פרסום הנס. אבל אם זה כדי להוציא, זה צריך לדלוק חצי שעה. האם להדליק נר בבית הכנסת במניין מאוחר? 8, 9, 10, 11. למה לא? בברכה? כן, למה לא? פרסום הנס, להוציא, אפשר, אפשר. אבל בבית הכנסת, לא בבית המדרש. כי התקנה הייתה בית כנסת ולא בית מדרש. טוב, פה זה גם בית כנסת וגם בית מדרש. האם אפשר להדליק את הנר במסיבה? דיברנו על זה כבר. הבאנו 3 שיטות. כן, לא. לא, זה לא בית כנסת. כן, פרסום הניסה. באמצע, צמוד למנחה ערבית באירוע. חתונה, מסיבה, מה שאתה רוצה. עכשיו, זה תלוי.
כן או לא. המנהג שקבעו הראשונים, הם קבעו בבית כנסת. אבל זה פרסום מניסה גם מקום אחר. אבל פרסום מניסה זה לא הנימוק היחיד. יש להוציא מי שלא, מה זה להוציא? אולי, אולי זה גם מוציא, מקום ציבורי. אולי זה זר למקדש, נכון, מקדש זה לא שר. אז בספר נפש הרב, בשם רב משה סולובייצ'יק, הבן של הגר"ח, הוא אומר, לא להדליק נרות חנוכה במקומות ציבוריים, במסיבות. למה? אין עליהם חלות. חליס, חליס. אין על זה חלות של ציבור של תפילה. יש ציבור, יש ציבור של תפילה. זה לא ציבור של תפילה. אין על זה חלות של ציבור של תפילה. גם אם לא הבנתם עד הסוף, לא חשוב, נהניתם. זה נהניתם. אין על זה חלות של ציבור של תפילה. לכן, הוא אומר, הרבה אמרו, רק בבית הכנסת. אבל אם אני הולך על פי הטעם של פרסום מניסה, מה זה פרסום מניסה? גם בעולמות, גם אפשר בברכה. אמרנו שלוש שיטות. האם אפשר להדליק נרות חנוכה על גג של אוטו? חב"ד, חב"ד. מדליקים על הגג של האוטו. טוב, אבל זה חשמל. חשמל לא יציב. צריך נר, פתילה, כל הדברים האלה. שבת זה משהו אחר. שבת זה שלום בית. שלום בית, גם חשמל יש שם. אבל אפשר. גם צריך להדליק נרות חנוכה בבית. ככה אחת הפוסקים. זאת אומרת, מי שישן בשטח לא מדליק נרות חנוכה. אוהל? כן. אוהל זה בית? ודאי אוהל זה בית. איפה כתוב שבית צריך להיות מאבן? טנק. מדליקים נרות חנוכה בטנק? כן, זה בית. לא יודע אם מותר להדליק נרות חנוכה בטנק. יישרף כל הטנק. אבל אפשר בפתח הטנק מבחוץ. זה לא יכול להיות שלא ידליקו נרות חנוכה בפתח הטנק, כאשר החשמונאים ניצחו בלי טנק. אז לפחות, עכשיו זה בית. בית קטן, בית גדול, בית. אפשר להדליק נרות חנוכה בכותל? זה לא בית. יש אומרים כן, בפנים, במנהרה. זה בית. אבל לא בחוץ. אין תקרה. בית זה תקרה. תשובה, הכותל זה לא מדין בית. זה מדין... בית כנסת, לא צריך תקרה. מה הדין הדלקה פה? כפול. זה גם בית כנסת, זה גם בית, כי אוכלים. זה חובה כפולה. אתה צריך להדליק פעמיים, כמובן. זה גם מדין בית כנסת, גם מדין בית. לכן, מי שמדליק בבית הכנסת, הוא
הוא יוצא ידי חובה לבית? ודאי שלא. וגם מי שמדליק בבית לא יוצא חובה. הוא יוצא חובה בבית הכנסת, לא כל אחד חייב להדליק בבית הכנסת. זה דין בבית הכנסת. אבל מי שמדליק בבית הכנסת, הוא לא פטור בבית. אבל תלמיד שמדליק פה, הוא פטור בחדר. הוא מדליק פה בבית הכנסת. כי זה לא רק בית כנסת, זה גם בית. שאוכלים. אוכלים, ישנים. נעלמים קצת לפעמים. זה בלימוד. כל פנים אוכלים. אז אם הוא מדליק פה, הוא פטור בחדר. מדין, מדין. טוב, עד כאן היום.